שלום לכולם, בהרצאה הזאת אנחנו נלמד לעבוד עם פקודת דיסקפארט, עם תוכנת דיסקפארט המובנית בווינדוס, כדי ליצור מחיצות ולפרמט ולעשות הכל בעזרת שורת פקודה, ואיך לעשות סקריפט שיעשה את זה גם אוטומט ולא דרך ממשק גרפי. זה למקרה שנצטרך לעשות את זה על המון מחשבים, או שנצטרך לשלוח הוראות מדויקות למישהו אחר. שיהיה לנו סקריפט מוכן שאנחנו מריצים אותו והוא עושה הכל אוטומט. קודם כל אנחנו נשתמש בתוכנת דיסקפארט שהיא מובנית בווינדוס ונמצאת בתיקי ה-C Windows System 32, והתוכנה הזאת כבר מאז ומעולם מובנית בווינדוס, ואם אנחנו נריץ אותה עם סימן שאלה אנחנו נקבל שתי אפשרויות. האפשרות הראשונה זה לעשות סקריפט, ואת זה נעשה בסוף. אנחנו מכל הפקודות שניצור ביחד בסוף נאסוף אותם לסקריפט אחד גדול. והאופציה השנייה זה להריץ אותה as is, אפשר לא לכתוב נקודה exe, ופשוט להיכנס לשורת פקודה ופה להריץ פקודות. איזה פקודות אפשר להריץ? אפשר לעשות סימן שאלה או לכתוב help, וזה ייתן לי את כל הפקודות שקיימות. יש פה פקודות לדוגמה assign, להקציב אות כונן, ו-create volume or partition, ואנחנו נראה פה חלק מהפקודות. האמת שאת רוב הפקודות אנחנו נראה. בואו נתחיל בזה שאנחנו נעשה list disk. דרך אגב, אם אתם לא יודעים מה לעשות, אתם יכולים לעשות list, ואז הוא אומר לכם, יש דיסקים, יש partition, יש volume ויש v-disk. ואז אתם יודעים איך להשלים את זה. אז עשינו list disk, וראינו שיש לנו דיסק אחד, נעשה select disk 0, ואנחנו בחרנו את הדיסק 0 שעליו אנחנו נעבוד, דיסק 0. עכשיו בתוך הדיסק יש לנו partitions, אנחנו יכולים לעשות list partitions ולראות את המחיצות, ויש גם list, אם שמתם לב, volume. מה ההבדל בין partition לvolume? בואו נעשה list volume ונראה שvolume זה יותר יחידה לוגית, זה לא קשור למבנה הפיזי של הדיסק, כמו שיש פה offset שאחד, איפה מתחילה מחיצה, איך היא מתקדמת, כמה מגה בייט היא תופסת, איפה מתחילה מחיצה הבאה. בפרטישנס זה יותר עולם הפיזי של מחיצות. גם יש מחיצות שאנחנו לא יודעים לקרוא אותן, כמו רזרבד של מייקרוסופט לצרכים של דיסקים דינמיים, אפילו שאנחנו לא יודעים להבין מה יש בפנים, עדיין אנחנו רואים את זה ברשימה. לעומת זאת, ווליום זה יחידה לוגית שאנחנו יכולים לגשת אליה ברמת מערכת ההפעלה. למעשה, ווליום זה יותר להסתכל על העולם מנקודת מבט של מערכת ההפעלה, ופרטישנס זה להסתכל על מחיצות מכיוון של דיסק פיזי. אז בווליומים, לדוגמה, אנחנו רואים פה שיש לנו גם DVD. אתם רואים ה-DVD הזה פה, בצד שמאל. זאת אומרת, אנחנו בווליומים רואים את כל העולם מנקודת מבט של Windows. ואחד הדברים שאנחנו לא רואים, דברים שווינדוס בעצמו לא יודע לקרוא, זה הרזורבד הזה. כי זה לא מערכת ניהול קבצים שיודע לראות מה יש בתוכה. זה משהו כזה סודי של מייקרוסופט שכלפי חוץ הם לא חושפים. דרך אגב, אין שם שום דבר סודי, זה רק דיסקים דינמיים. איך עשוי רייד דינמי, המידע הטכני שלו. איזה דיסקים משתתפים בזה, איפה מתחיל הרייד, מי מירו, מה המצב שלו. אז ווליומים ופרטישינים הם די דומים. דרך אגב, אם אנחנו נעשה select, נניח אנחנו רוצים לעבוד עכשיו על קונן C שזה volume 2, נעשה select על volume 2 ונעשה עכשיו list volume, אנחנו נקבל פה כוכבית שבחרנו את הvolume 2 לעבוד עליו, אבל אם נעשה list partitions אנחנו נראה שנבחרה אוטומט, לא שאני עשיתי את זה, נבחרה אוטומט partitions מספר 4. כאילו יש קורולציה, יש חיבור בין העולם הלוגי לעולם הפיזי. אז partitions זה יותר מתייחס לעולם הפיזי, והווליום יותר לעולם הלוגי של הווינדוס. זה אמור להיות אותו דבר, לפעמים יש הבדלים. ההבדלים הם לרוב כשיש קוננים שהפרטישן ווליום לא יודע לנהל כמו DVD, או שיש מחיצות שהווינדוס לא יודע לקרוא אותם. אם יש מחיצה שהווינדוס לא יודע לקרוא אותם, אז הוא יראה את זה ברזורב. אם יש מערכת ניהול קבצים שדיסק פארט לא יודע לגעת בה, הווליום יראה והפרטישנס לא מראה. כאילו partition זה עולם הפיזי, volume זה עולם הלוגי יותר. זה ההיגיון. טוב, מה אנחנו רוצים לעשות? אנחנו רוצים לקווץ וליצור קונן D. זאת המטרה שלנו. איך אנחנו נקווץ? אני לא זוכר. אני עושה סימן שאלה ומחפש משהו שקשור. ואני רואה פה שיש פקודת שרינק. עכשיו, איך כותבים אותה? מה הסינטקס שלה? מאיפה אני יודע? אז אני כותב help וכותב את השרינק הזה. help shrink, ויש לנו פה הסבר, אחרי פקודת help shrink, הוא נותן לי פה הסבר איך לעשות,
ומה שהכי חשוב בסוף, יש לנו דוגמה, ניקח את הדוגמה ונעתיק אותה אלינו ונעשה shrink desired 5000. מה זה ה-desired הזה? Specifies the desired of amount space in megabytes, שימו לב זה במגבייטס, to reduce, כמה לקבץ. יופי, אז אני כותב את הפקודה הזאת shrink desired 5000, ותראו מה יקרה פה, תסתכלו פה בצד שמאל, אופה, חתך לי מכונן C 5000. זה כמו שהייתי לוחץ פה shrink volume. רק אנחנו עושים את זה בשורת פקודה, למה? כי אנחנו רוצים בסוף לעשות מזה סקריפט. אוקיי, אז יש לנו כבר חתיכה פנויה, unallocated, ואנחנו רוצים ליצור בתוכה מחיצה. איך יוצרים מחיצה? אני לא יודע, אני עושה סימן שאלה ומחפש כאן משהו שקשור ליצור מחיצות, ואני רואה פה create volume partition או virtual disk. virtual disk זה קובץ VHD למכונות וירטואליות. כאילו, hard disk של מכונה וירטואלית, אני יכול ליצור אותו כאן ולחבר אותו לווינדוס הרגיל. שהווינדוס הרגיל יקרא את ה-ISO של hard disk של מכונה וירטואלית, זה כמו קובץ ISO. כאילו ווינדוס יודע להיכנס לתוך ISO, הוא גם יודע להיכנס ולקרוא ולעשות כאילו זה דיסק רגיל על קובץ VHD של מכונה וירטואלית. VHD זה hard disk של מכונה וירטואלית. טוב, אז אנחנו הולכים לעשות create partition. איך עושים create partition? help create. הנה help create, אני רואה שיש partitions. בואו נכתוב part, לא חייבים לכתוב את כל המילה. help create partitions, והנה סוגי הפרטישנס שקיימים. שימו לב, הוא יודע ליצור כמה סוגים. סוג ראשון נקרא EFI. מה זה EFI? EFI System Partition. EFI System Partition זאת מחיצה שממנה מתחיל הבוט של הביוס החדש של EFI. זה למעשה המחיצה שמתחילה את הבוט, ואני אספר לכם סוד, זאת זאתי. אתם רואים? EFI System Partition, זאת המחיצה של 99 מגה, שאנחנו רואים אותה פה. זאת המחיצה הזאת. אתם רואים? הנה, זאת המחיצה. 99 מגה, וכתוב פה EFI System Partition. היא מפורמטת ב-FAT32, ויש בתוכה את כל הקבצים של התחלה של הבוט. ולמה צריך להתחיל בוט משם ולא ישר מכונן C? כדי שכונן C נוכל להצפין עם הביט לוקר, אם נרצה. Extended Volume Partition זה... בגלל מגבלה ישנה, יותר נכון extended partition, זאת הבעיה הישנה שהייתה פעם שהייתה מגבלה עד 4 primary. זאת אומרת, ב-MBR הישן הייתה בעיה שהיו רק 4 מחיצות מקסימום, 4 מחיצות רגילות. אז היו עושים את האחרונה מסוג extended, ובתוכה היו שמים כמה logical. כך היו מתגברים על המגבלה של 4 מחיצות, כאילו מבחינת הביוס הישן, MBR, היו רק 4 מחיצות, כאשר המחיצה האחרונה הייתה כאילו מחיצה רגילה, אבל בפנים היו מלא מחיצות לוג'יקל, וכך אפשר היה להגיע ליותר מ-4 מחיצות בדיסק. אז הפריימרי זה הראשי הרגילה, שמתוכה גם אפשר להפעיל Windows, האחרונה היא מסוג מיוחד שנקראת Extended, ובתוך ה-Extended מתחבים הרבה לוג'יקל. מבחינת משתמש זה סתם נראה כמו אותיות רגילות, קונן C, קונן D, קונן E, קונן F, קונן G, המשתמש לא מרגיש הבדל, אבל מבחינת מערכת ההפעלה היא כאילו חושבת שיש 4, כאשר באחרונה מוחבאים כמה בפנים, רק מה אי אפשר לשים שם התקנה של Windows, התקנה של Windows חייבת להיות בפריימרי. זאת הייתה בעיה בביוס הישן, והיום ב-EFI כבר אין את המגבלה הזאת, יכולים להיות גם 100 מחיצות, אין שום בעיה. והדבר האחרון זה MSR, Microsoft Reserved Partition, מחיצה שמורה של מייקרוסופט, זה בעצם... המחיצה הזאת של 15 מגה שראינו, ומייקרוסופט שומרים אותה לעצמם ולא מספרים לאף אחד מה יש בפנים, זה מידע טכני שלהם, ואנחנו יכולים לעשות להם מחיצה. טוב, אנחנו לא הולכים לעשות מחיצה למייקרוסופט, אנחנו גם לא הולכים לעשות בוט, אנחנו כולה רוצים לעשות מחיצה רגילה. מה זה מחיצה רגילה? זה פריימרי, מחיצת פריימרי. אוקיי, בואו נעשה create primary, האמת שאני לא יודע מה לכתוב הלאה. create primary, הנה, כאן היינו, create partition, primary, ובוא נעשה help, נראה את העזרה, ואנחנו רואים שאנחנו יכולים לכתוב את הגודל, ואנחנו יכולים לכתוב ID, בואו נראה ככה, אני מתחיל לקרוא help על create primary partition, קודם כל לגבי ה-size, the size of partition במגבייטס, if no size, אם לא ציינתי גודל, אז זה יהיה continue עד הסוף, זאת אומרת שלא חייבים לציין את הגודל, אני יכול לא לכתוב ואז הוא יהיה גודל מלא. יופי, מה זה ID הזה שראינו בדוגמה למטה? ID זה בעצם סוג מחיצה. כך אני קובע איזה מחיצה זאת תהיה. אם אני אתן לו ID כזה,
זה יהיה מחיצה עבור הבוט של EFI. כך הוא יודע מה לעשות עם המחיצה הזאת, האם היא בוטבל, האם היא Microsoft Reserved, אז זה ה-ID שלה. זאת אומרת, אני יכול לתת לה מזהב שלפי ה-ID הזה, קובעים את הייעוד שלה, ולפי הייעוד הזה הוא יודע מה לעשות. לדוגמה, על ה-EFI System Partition, שימו לב מה הוא מזהה את זה, הוא לא נותן לי שום אופציה לגעת בו. אתם רואים? כי הוא זיהה שזה הסוג הזה. אם הוא רואה שזה נניח recovery כלשהו, הוא גם נותן לי רק help, הוא לא נותן לי לשלוט כמו בקוננסי. זאת אומרת שהוא לפי ה-ID הזה מבין את הייעוד, יודע מאיפה להתחיל לעשות boot, ויודע גם לתת לי תפריטי עזר לפי התפקיד שלה. אז ה-ID הזה זה בעצם למעשה התפקיד. אז כשאני יוצר מחיצה, אני יכול לציין את הסוג שלה, אני יכול לציין איפה היא מתחילה בדיסק הפיזי, מאיזה אופסט היא מתחילה בדיסק הפיזי, ואני יכול לציין גם את התפקיד שלה, את ה-ID שלה, את התפקיד שלה. ואני הולך לעשות משהו הכי פשוט בעולם, אני הולך לעשות את זה אפילו בלי גודל, כי אמרנו גודל לא חובה. אתם רואים, אני לא מציין גודל ולא מציין את ה-ID, אני אומר לו primary, ושימו לב מה קרה פה, נוצרה לי מחיצה. אתם רואים מחיצה, מערכת ניהול קבצים, רואו זה אומר שאין מערכת ניהול קבצים, סתם מחיצה ואין שום מערכת ניהול קבצים. עכשיו צריך לפרמט. איך מפרמטים? השלב הבא זה לפרמט. אז אחרי שקיבצנו, יצרנו מחיצה, עכשיו אני מחפש פורמט. הנה פורמט, פורמט, מה יוצר? מערכת ניהול קבצים. בואו נראה איך זה עובד, help על פורמט. והנה אני רואה פה דוגמה, פורמט 0NTFS, איזשהו לייבל, קוויק, ואם לעשות קומפרס על כל המחיצה, קומפרס של NTFS. אז בואו נעשה פשוט פורמט, בלי לייבל ובלי קוויק, תסתכלו לכאן, כשאני אלחץ Enter, תסתכלו טוב טוב, תראו, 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 אתם רואים? מפרמט. הנה, גם פה אני רואה את האחוזים, יפה. אז סיים לפרמט, הנה יש לי מחיצה מפורמטת, עכשיו אני צריך לעשות Drive Letter and Pass, להקציב לאות, רק שאני לא רוצה לעשות את זה בממשק הגרפיקה או כאן, אני רוצה לעשות את זה בפקודות. עושה סימן שאלה ומחפש משהו שקשור להקצאת אות, ואני רואה שיש פה assign a driver let. בואו נראה, גם על זה נעשה help, עשינו help, והנה אנחנו רואים שאפשר לעשות פקודה assign drive letter D. אופה, נהיה לנו קונן D, כי מקבלים התראה, נהיה פה קונן, ואנחנו יכולים עכשיו סוף סוף לפתוח אותו. אתם רואים? ולכתוב פנימה נתונים. יפה מאוד. עכשיו אני לוקח את כל מה שעשינו ויוצר ממנו סקריפט. אני רוצה לעשות את הכל באוטומט. בדקתי את הפקודות. אני מוחק את זה. עושה לזה extend. מרחיב אותו חזרה. אתם רואים? עשיתי לו extend חזרה. ועכשיו אני פותח נוטפד. ובתוך הנוטפד מעתיק את כל הפקודות שעשינו. בואו נעלה למעלה. איך עשינו את כל הפקודות? צריך להעתיק אותם. כי אני רוצה ליצור סקריפט שיעשה הכל אוטומט. אז התחלנו מפקודות ליסט לא מעניין, כי אני לא רוצה להציג כלום על המסך, אני רוצה רק לעשות פקודות שבאמת משפיעות על משהו. סלקט עשינו דבר ראשון, אחרי סלקט עשינו